קורס, קופולים כאן וסקופולים בעוד סטרו חדש. מה שאנחנו הולכים לעשות היום לחפש את הוונדרר, הדמות המסתורית החדשה. בעצם אנחנו סימנתי פה את המקום שהוא נמצא במפה, ואנחנו הולכים למצוא אותו היום. כן, כן חברים, תתנו לייק אם אתם רוצים עוד דברים מגניבים ומפחידים כאלו. תרשמו לערוץ, תתנו לייק, ופתיח ומתחילים. חזרנו אליכם, כמו שאתם רואים מה שדעו לנו במפה פה בעצם אני עכשיו אראה לכם תמונה על המסך שאיפה שהוא נמצא במפה, ואנחנו הולכים ללכת דווקא על השלג כי פחות אנשים נלחתו שם ואני לא רוצה שעכשיו אנשים יפלו לנו, אז אנחנו נלחץ בדיוק פה, הנה פה כמו שהוא גם נמצא שם, ואחל לנו בהצלחה כי נחתי שם כמה פעמים ולא ראיתי אותו, ואחל לי שאנחנו נראה אותו. ובינתיים אנחנו לא יודעים מי זה, אנחנו לא יודעים מה זה, זה בקיצור יצור חסר בלי פנים, בלי כלום, פשוט סתם יצור שעוקב אחרינו ושאנחנו נתקרב אליו הוא נעלם. אז כן, אנחנו הולכים לנחות שם איפשהו די אמור להיות, נראה לי לא מצאתי אותו כי הייתי די קרוב אליו, עכשיו אני אעשה ממש להתרחק ממנו, אני מקווה שאני אמצא אותו כי אנחנו רוצים לראות אותו, מה יותר פה וכאילו איך הוא נראה באמת, ולנסות כמה דברים כמו לראות עליו, בואו נראה איך הוא יגיב. אנחנו בינתיים פה, אנחנו מחפשים אותו, אנחנו לא יודעים בדיוק מה הוא, אבל יש שמועות שזה יכול להיות הדרוק הזה, אני לא יודע, כאילו המנהיג של הקיצור הזה זה שעל הלוח, כאילו זה שעל המסך, לוח מנהיג בכיתה. טוב, זה הרבה שפות איבה, אנחנו נעשה פלוט כדי לראות עליו בעצם, כי אנחנו רוצה לראות אותו ולראות איך הוא יגיב שאני אראה עליו. ועכשיו הוא אמור להיות פה, הוא ממש ממש להיות פה, איפה שהוא פה. בעצם אנחנו נעשה כמה משחקים כדי לראות אם הוא באמת פה, כי אני לא תמיד מחפש. הוא בעצם אמור להיות איפשהו פה במפה וגם פה במפה, אבל אני לא מוצא אותו. זה קשה, כאילו איך אנשים מוצאים אותו וזה פה אמור להיות והוא לא פה. טוב, אני חושב כדי לנסוע עם אותו למעלה שם לגבעה. כן, כי יכול להיות אנחנו לא נצפית טובה משם. טוב, הוא לא פה בינתיים. תמיד מה שאני נוחת פה ואז הולך לשם, אני אראה לכם, אני הולך לפה, הנה לפה שאני נו לבוסט, אני הולך לבוסט תמיד, ואז כאילו מתקדם והולך למקום השני שהוא נמצא בו, אבל כרגע אני לא יכול כאילו לדעת איפה הוא, והדבר היחיד שאני יודע בוודאות איפה הוא זה שם. אז כן, אני מקווה שאנחנו נמצא אותו היום, כי אם לא יהיה פרק 2 על זה שנחפש אותו. אם אתם רוצים שנמשיך דרך אגב עם פרקים, תרשמו לערוץ, כי זה מאוד עוזר לי לקדם את הערוץ. דבר ראשון, אנחנו רוצים לעשות כבר כל בחנות של פורטנייט, שיש לזה עוד עתיד, כן אני יודע, יש משהו, יש עתיד מלא, שנשאר לנו עוד איזה 700 מנויים.
לזה, או 650 מיליון לזה, וזה הולך להיות ממש ממש קשה, אבל אתם תעזרו לי, נכון? סבב, אנחנו פה עם הפרוט. בואו נוסף את זה. קצת קולה. אני קורא לזה קולה. יכול להיות זה באמת קולה, אני לא יודע מה זה. בואו נעשה. אופה, מה זה? כאילו ראיתי את זה, ראיתי על זה ב... וזה, אני לא יודע מה זה, אבל לא יודע ספציפית מה זה. בוא נראה אם הם, אם הם מייבים. אה, הם לא מייבים. מה הם עושים? מה? אז הם כן מייבים. איזה כועסים הם. אני אפרק להם את הגלגלים. אך, אך, רוי. איך אתה שוקוי? סבבה, איפה שאנחנו אומרים לחפש, אנחנו חייבים... אני רוצה ללכת למדבר, יש פה סימנים עליו, הנה פה. וואו, זה 1,000 מטר ממני אישית. סבבה, הם גם יעלה סרטון לערוץ על שאני עושה פתיח בחינם. תצפו בסרטון הזה, תתנו לייק. ולמה אני רואה שמישהו פה? וואטה פאק, הם באו עד אליי? מה, הם עדיין עוקבים אחריי? טוב, אני... יש פה מישהו, אנחנו נהרוג אותו. כן, מאוד קשה למצוא אותו. יהיה פרק 2, כמו שאמרתי. אז כן חברים, זה הסרטון היום.